היי, הסרטון הבא יהיה על משוואת רול. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא כמה פתרונות יש למשוואה ln של x מינוס 1 שווה 2013 מינוס x. טוב, ברגע שיש לכם משפטים כמה פתרונות יש למשוואה, כדאי לנסות לשלב בין המשפטים של ערך הביניים למשפט רול. איך עושים את זה? זה עוד מעט אנחנו הולכים לראות, אבל בשביל משפט רול וערך הביניים אנחנו צריכים לדבר על איזושהי פונקציה, שכרגע עוד לא ברור על איזה פונקציה אני רוצה לדבר, ולא סתם פונקציה, היא צריכה להיות גם רציפה, בשביל ערך הביניים היא צריכה להיות רציפה, והיא צריכה בשביל רול להיות גזירה אפילו. אז מה הפונקציה, למה היא רציפה וגזירה? בואו נתחיל לדבר על זה, ואז נראה את היישום של שתי המשפטים האלה. מה הפונקציה? אז קודם כל שימו לב שאם אני רוצה להגדיר פונקציה מתוך המשוואה, יש לי פה תחום הגדרה. כי הלן מוגדר רק לערכים חיוביים, ו-x מינוס 1 הוא חיובי רק כאשר x גדול מ-1. אז בואו נגדיר את הפונקציה שלנו לכל x גדול מ-1 כדי לעמוד בתחום הגדרה. ואנחנו נגדיר את הפונקציה בצורה הבאה, קודם כל תעבירו את ה-2013 ואת המינוס x אגף, ונגדיר את fx להיות לן של x מינוס 1 מינוס 2013 ועוד x. אחרי שהעברנו אגף זה בעצם כמו לשאול, עכשיו, כמה פתרונות יש למשוואה, זה כמו לשאול כמה פתרונות יש לפונקציה, זאת אומרת, כמה פעמים הפונקציה מתאפסת. שיש כאלה שקוראים לזה כמה שורשים יש לפונקציה. כל המילים האלה מקבילות. כמה שורשים יש לפונקציה, כמה פתרונות יש לפונקציה, כמה פעמים היא מתאפסת. כל זה להגיד את אותו דבר. אז עכשיו המטרה שלנו זה למצוא כמה פעמים הפונקציה הזאת היא מתאפסת. טוב, בגלל שזה שילוב של לנים ופולינום זה לא פשוט, אבל אנחנו לא נעשה את זה בצורה קונבנציונלית, אנחנו הולכים להשתמש ברול וערך הביניים בשביל לענות על השאלה הזאת. אבל אמרתי לכם, אחרי שהגדרנו את הפונקציה, שאנחנו עכשיו צריכים להגיד שהיא רציפה בשביל ערך הביניים, ובשביל להשתמש ברול אנחנו גם צריכים להגיד שהיא גזירה, אז קודם כל נכון, היא באמת רציפה וגזירה לכל x גדול מ-1, והסיבה היא כי יש לנו פה חיסור, חיבור והרכבה של אלמנטריות גזירות בתחום הגדרה. הנה יש לנו פה חיסור, חיבור והרכבה של ln על x מינוס 1, של פונקציות אלמנטריות שהן ln ופולינומים, של פונקציות אלמנטריות שאני יודע שהן גזירות בתחום הגדרה שלהן. פעולות אלמנטריות על פונקציות אלמנטריות גזירות בתחום הגדרה, זה משהו גזיר. אוקיי, אז הפונקציה שלנו היא בהחלט רציפה וגזירה, ואני יכול להשתמש במשפט רול וערך הביניים, אז בואו נתחיל עם שימוש במשפט רול דווקא, נתחיל ברול, ואחרי זה נרד לשימוש במשפט ערך הביניים. מה שאני רוצה להגיד בעזרת רול, זה לקשר בין מספר הפתרונות של הנגזרת דווקא, למספר הפתרונות של הפונקציה, והמסקנה מרול היא אומרת כזה דבר, שאם לנגזרת יש n פתרונות, לפונקציה יש לכל היותר, שימו לב למנגינה, לכל היותר n ועוד 1 פתרונות. שזה אומר שיכול להיות ל-n ועוד 1, אבל גם יכול להיות ל-n, n מינוס 1 עד 0. אם לפונקציה יש n פתרונות, אם לנגזרת יש n פתרונות, לפונקציה יש לכל היותר n ועוד 1 פתרונות. בסדר? טוב. אז בוא ננסה להסיק, הפונקציה אני לא יכול להגיד כמה פתרונות יש לו, זה משלב לי בין ln לפולינום. לנגזרת אני יכול להגיד כמה פתרונות יש, כי שימו לב שאם אנחנו גוזרים, אז הנגזרת של ה-ln זה 1 חלקי x מינוס 1, והנגזרת של x זה 1. 2013 זה כמובן 0. אוקיי, עכשיו, כשאני בא למצוא כמה פתרונות יש לדבר הזה, אני אפילו לא ממש צריך לפתור משהו, כי שימו לב שהתחום הגדרה זה x גדול מ-1, אז הדבר הזה זה בכלל חיובי. יש לי פה משהו חיובי ועוד משהו חיובי, אז ברור שזה גדול מ-0. אז לנגזרת אין פתרון. שזה אומר לי, אני יודע עכשיו, הרי המסקנה מרול אומרת שלפונקציה יש לכל היותר, פתרון אחד יותר מלנגזרת, אז לפונקציה אצלנו יהיה לכל היותר פתרון אחד, כי זה אחד יותר מ-0. בסדר? שוב, אם לנגזרת יש n פתרונות, לפונקציה יש לכל היותר פתרון אחד יותר, הנה יש לכל היותר n ועוד 1 פתרונות, אצלנו לנגזרת n פתרון, לכן לפונקציה יש לכל היותר פתרון אחד. יפה, עכשיו אני הולך לערך הביניים, אבל אני הולך יחסית פשוט, כי ערך הביניים הוא בא למצוא לי כמה פתרונות יש לי לפחות לפונקציה, אבל אני לא הולך לחפש עד אינסוף, אני יודע שיש לי, גם אם אני אמצא אחד, זהו, אין לי מה לחפש יותר, כי רול כבר ענה לי שיש לי לכל היותר לפונקציה פתרון אחד, אז אם אני אמצא פתרון אחד, אני הולך לסיים. אז בואו נעשה למצוא פתרון אחד, איך אני משתמש בערך הביניים? אז
בערך הביניים הרעיון הוא, שאם יש לי פונקציה רציפה, בין ערך חיובי לשלילי, היא מקבלת אפס. אז אני לא אנסה לקבל את האפס, אני אנסה לקבל ערך חיובי ושלילי, וביניהם אני יכולה להגיד שהפונקציה מתאפסת. אז בואו ננסה לעשות את זה, רק גם פה למצוא ערכים זה לא כל כך קל, כי יש לי פה לן, אז בואו נכניס ערכים חכמים שאני יודע לחשב בהם את הלן. נגיד, אני יודע מה זה, איך אני מקבל אפס בלן. לן אחד זה אפס, אז בואו ננסה לייצר פה שיהיה כתוב בתוכן אחד. כמובן זה קורה כאשר x שווה 2, אז בואו נציב בפונקציה 2, אז בלן אני אדע מה הערך, כי זה יהיה שם לן אחד. לן אחד, כמו שאמרנו, זה 0, מינוס 2013 ועוד 2 זה מינוס 2011, וזה ערך שלילי. אז מצאנו ערך שלילי. זה אומר שעכשיו המטרה שלי זה למצוא ערך חיובי, ואז אני מצאתי שורש, כי בין מינוס לפלוס יש שורש אחד, לפחות שורש אחד, אבל אני יודע שאני מה לחפש עוד, כי רול הגביל אותי לכל היותר שורש אחד. ואז אנחנו נוכל לסיים פה. אז איך אני אמצא ערך חיובי? שוב, אני רוצה משהו שאני אוכל להגיד בו משהו על הלן, אז בוא ננסה להכניס פה שיהיה משהו מצד אחד חיובי מאוד גדול, שיהיה הרבה יותר גדול ממינוס 2013, ומצד שני שאני אוכל להגיד משהו על הלן, אז בוא נעשה משהו כזה. אני יודע שלן של E בחזקת K זה K. לן של E בחזקת K זה K. אז בוא נכניס כזה, אני רוצה שכאן יהיה לן שבפנים יהיה E בחזקת K. נגיד שאני ארצה מספר מאוד מאוד גדול פה, שיהיה יותר גדול ממינוס 2013, שהוא יהיה E בחזקת משהו. אז בוא ניקח למשל E בחזקת 50. E הרי זה 2.718, בחזקת 50 זה בטוח הרבה יותר גדול ממינוס 2013, אז אני אקח נגיד E בחזקת 50. הבעיה שאם אני מציב אותו פה, אני לא כל כך יודע מה הערך, כן, אני יודע שהוא חיובי, אבל אני לא כל כך יודע מה הערך, אז בשביל לצאת קדוש, עדיין זה יספיק לי, כי זה הרבה יותר גדול ממינוס 2013, ואם זה חיובי, אז בטוח שהכל חיובי, אבל בוא נהיה יותר קדושים שנגיד ממש מה הערך בלן, אז כדי לייצר פה E בחזקת 50, אני צריך לקחת ב-X E בחזקת 50 ועוד 1, כן? צריך לקחת ב-X E בחזקת 50 ועוד 1, ואז עם המינוס 1 זה יהיה פה E בחזקת 50, ואז לן שלי בחזקת 50, זה 50, כי אמרנו שלן שלי בחזקת K זה K, זה משהו שאנחנו יודעים. אז בואו נכניס בפונקציה E בחזקת 50 ועוד 1, כדי לייצר כאן בפנים E בחזקת 50. אז יהיה לן שלי בחזקת 50, מינוס 2013, ועוד 2050, ועוד E בחזקת 50, ועוד 1. משהו כזה. שוב, לן שלי בחזקת 50 זה 50. מינוס 2013 ועוד 1 זה מינוס 2012. מה שלא יהיה, כאילו אני יכול גם לצרף את ה-50 למינוס 2012, עוד אפשר להיכנס, אבל E בחזקת 50 זה הרבה יותר גדול ממינוס 2012, אז אם הפלוס 50 זה בטוח, כל העסק הזה חיובי, אז הנה מצאנו ערך חיובי, וברגע שמצאנו מינוס ופלוס, יש לנו לפחות פתרון אחד. עכשיו, אל תגידו לי, בוא תנסה לחפש עוד פתרונות, אין לי מה לחפש עוד, כי הרגע מצאתי שיש לכל הפחות פתרון אחד, ומקודם ברול מצאתי שיש לכל היותר פתרון אחד. אז השילוב של שניהם ביחד, לכל הפחות ולכל היותר, שזה בדיוק אותו דבר, זה אומר שיש בדיוק פתרון אחד, ופה אנחנו נסיים. אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.